האם אתם רוצים להצליח? האם אתם רוצים תוצאות יוצאות דופן? האם אתם רוצים להקים עסק מניב? אם כן, יש לי מה לספר לכם. כי אני בטוח שיש לכם חלום. כי אני בטוח שאתם רוצים לחיות את החיים שמגיעים לכם. אני יודע שמלווה אתכם חשש גדול מלצאת לדרך. חשש מכישלון, מלאבד את כל מה שצברתם, בין אם זו הכנסה, מעמד או תפקיד. אני גם יודע שלחלק מכם יש עסקים שלא הצליחו כמו שקיוויתם, ואתם עובדים קשה מדי ומרוויחים פחות מדי. ההרגשה הזאת מובנת לי, כי אני מכיר רבים שהעזו והקימו עסק שאליו גייסו את כל המרץ שלהם, את החברים ואת כל החסכונות שלהם. אבל לצערי, רבים מהם נכשלים. 20% מהעסקים לא שורדים את השנה הראשונה, ובכל שנה נוספת נסגרים עוד כ10% מהעסקים שנותרו. אבל האמת היא שהכישלון נובע ממספר סיבות פשוטות שניתן היה למנוע בקלות. שלום לכם, שמי יוסי קריכלי ואני מנטור עסקי. אני כלכלן, רואה חשבון, בעל תואר שני במנהל עסקים, מומחה לשיווק ומימון. ב-20 השנים האחרונות אני מפנה את כל מרצי לליווי בעלי עסקים, יזמים ומנהלים, בתהליכים של פיתוח אישי ועסקי, כמנטור וכמומחה לניהול וקבלת החלטות. והיום אני רוצה לספר לכם מהן הסיבות העיקריות שבגללן נכשלים רוב היזמים, וגם אסביר לכם בהמשך איך לעקוף אותן בדרך להצלחה. הסיבה הראשונה לכישלון היא שהם אינם יודעים שיש תהליך שמוביל להצלחה. תהליך ברור שיזם ואיש עסקים צריך להכיר ולפעול על פיו. התהליך הזה הוא הדבר המרכזי המבדיל בינו לבין האנשים האחרים. הוא הדבר שמי שלא מבין בעסקים קורא לו בטעות גדולה מזל. אם תעקבו אחרי יזמים מצליחים, תוכלו למצוא בקלות את אלו שהצליחו בצורה בלתי רגילה, אפילו בלי ידע פורמלי. למה? כי הם עבדו על פי השיטה. הסיבה השנייה לכישלון נמצאת במימוש היכולות האישיות של היזם. כי היזם צריך לדעת להשתמש בהרבה יכולות שהן מעבר לעולם העסקי. נדרשת לו מוטיבציה, כוח פנימי ורצון בלתי מוגבל להצליח. נדרשת נכונות להיכשל כמה פעמים שצריך. נדרשת נחישות לקום עוד פעם ועוד פעם, כי היכולות הפנימיות והמנטליות מובילות לניצחון בכל תחום. בגלל סיבות אלו, אנשים רבים חושבים לוותר על החלום שלהם. אבל היום אני רוצה לספר לכם על פתרון מושלם שגיבשתי עבורכם במשך שנים ארוכות של ליווי עסקים ויזמים, שבו אפרט בהרחבה על התהליך המבטיח הצלחה, שבו הוביל אתכם למציאת היכולות האישיות ולהעצמתם, שבו תלמדו איך להקים עסק מניב תוך פחות מחודשיים, איך להכפיל את התוצאות שלכם בפחות זמן עבודה, ותצטרפו לאלה שהגשימו את עצמם, שמנהלים עסק שמרוויח הרבה כסף ונהנים מזמן פנוי. אני יכול להגיד שהוא שינה לי הרבה מאוד דברים בחיים. אחת ההחלטות הכי טובות שקיבלתי בחיים שלי, כי אני יכולה להגיד חד משמעית שיש את החיים לפני ויש את החיים אחרי הסדנה של יוסי. הקמתי לעצמי עסק חדש שהיום אני מצליח בו, והובלתי את עצמי לעתיד כלכלי מחודש הרבה יותר טוב ממה שהיה לי. אבל הייתי במקום שלא סיפק אותי, ואמרתי, מגיע לי יותר, גם במשכורת, גם בעבודה. ואחרי שעשיתי קורס של יוסי, פשוט עזבתי את העבודה ונסעתי למקום מאוד רחוק לעבוד, ופשוט הגשמתי את עצמי. פשוט עם כל העוצמה שלו, והוא מעביר את השיעורים מדהים, ויש לו המון כלים, וכל מי שנמצא בשיעורים מקבל, כל אחד מקבל את מה שצריך בדיוק. בא בן אדם ואומר לך, תשמע, אתה כן יכול, אתה כן מסוגל, והוא נותן לך דוגמאות, ואתה פשוט אומר לעצמך, אין מצב שאני לא יכול לעשות את זה. יוסי נתן לי לגיטימציה, להיות מה שאני רוצה. הוא נוגע במקומות שאף אחד לא מעז לגעת, ויוסי נותן ממקום של ידע וניסיון, ואתה רואה שהוא חווה את הדברים האלה כל יום בחיים הפרטיים שלו. אני באופן אישי ממליצה על הסדנה של יוסי קריכלי, כי לי שינתה את החיים. גייטס אמר פעם, אם נולדת עני, זו לא אשמתך. אבל אם אתה מת עני, זו כבר אשמתך. אז מלאו כאן את הפרטים שלכם, ובואו לקבל כלים יוצאי דופן להצלחה שלכם.